אני רוצה להתחיל עם סיכום קצת של סימן בייס בדרכי גמורה. מה שאפשר להביא כאן, אין לי ספק שהוא חשב הרבה על שבע דרכים אלו, כדי לומר דבר כזה, שאלו הדרכים שבכל לימוד של כל סוגיה, כל מפרש, כל תנא, כל המורה, אתה חייב לעבור על שבע דרכים האלו. אז לומר דבר כזה, בוודאי יש הרבה עומק, לא רק בהערה של כל דרך ודרך מהשבע דרכים, אלא גם חשבתי בזמן האחרון על הסדר של הדברים, למה השבע הם בסדר שנמצאים, ואפשר להגביל את השאלה, כי התוכנית של הספר הוא להציע לי את השבע דרכים בסימן בייס, וכל הפרקים האמצעיים עד י"א או רוב הספר, הם פרטים של השבע דרכים, ולא אותו לא באותו סדר של הדברים. זאת אומרת, הוא לא מתחיל אחרי סימן בייס עם הפירוש של הדרך הראשון, ואז הדרך השני, הוא מפרש אותם בגוף הספר בסדר אחר. אז בוודאי צריכים לשאול, מה היסוד של הסדר התחלתי בסימן בייס, ומה היסוד של הסדר בגוף הספר? זה בוודאי דברים שצריכים להתבונן. אז מה שרציתי לומר, קודם כל אני אעבור קצת, הגעתי עד האחרון, והאחרון הוא מאוד עמוק וגם פשוט, אבל אני נתחיל עם קצת חזרה, מה הם שבע דרכים, ולמה הם באים בשני בספר ולא בהתחלת הספר. אז רב יצחק קנפנטון נותן לי בסימן א' יסודות של מהו הגמורה, מהו התלמוד, מה התכונות שלו, איך אני אמור, מה הדברים הבסיסיים שבלעדי אין לי לימוד בגמורה. אז זה בסימן א'. בכל סימן א', הוא לא מדבר מילה על מחלוקת חכמים. כל מי שפותח גמורה, אני חושב זה הדבר הבולט לעין, כמעט מיד ובכל מקום, שיש בין החז"ל המון חלוקי דעות. חשוב לדעת שלא הכל בחלוקי דעות, אבל יש הרבה חלוקי דעות. עד שיש מתחילים בגמורה ששואלים למה זה ככה, למה אי אפשר להסביר יותר את המסקנות, או בשביל מה אני צריך את הצורה הזו של הרבה הרבה חילוקי דעות. ומעניין שבסימן א' הוא לא מתייחס לזה בכלל. ובסימן בייס, הדרך הראשון, הדבר הראשון שאנחנו עושים בדרכי הלימוד זה להסתכל על המחלוקת בסוגיה ולעשות אותו סדר של ויכוח בין שתי צדדים. נתתי דוגמה בשיר של הבקיוס, אבל זה נכון בכל סוגיה שיש תמיד איזה נקודת ציר שעל זה הכל מנדד מצד זה לצד זה. מהו הנקודה המרכזי של מחלוקת בין החכמים? וזה הדרך הראשון.
נפתח את הגמרא, כדי לעשות הדרך הראשון בלימוד, תחליט מהו הצדדים. וחשוב, הוא כותב בדרך הזה, שים לב על כל מי מהתנאים, מהמורים, שעומד בצד זה ובצד זה, כדי לראות את צדדי הוויכוח של הסוגיה. זה דבר ראשון. ובגלל שרציתי לדבר על הסדר, אני מדלג כל אמצעים, מדבר על הדבר האחרון. האחרון הוא, וזה מה שסיימתי, אז אני קורא בפנים, דרך השביעי, זה בעמוד 24. דרך השביעי, בכל מאמר, אבי יסתכל לדעס מהו כוונס המים ראו. מה תכליתו? יש מיימר שיש לו תוכן, הוא אומר משהו, אבל מלבד התוכן יש גם מטרה, תכלס. בשביל מה נאמר? כל מדבר יש לו כוונה, למה הוא אומר את המאמר שהוא אומר. אז אני חייב להסתכל על המאמר, לאיזה תכלס נאמר. אם לסיוע, או לסייע לחבר שלו, או להקשות. כי אם הוא, זה בעצם, או סייעת, או ראיה, או סתירה, או קושיה. אם למשל, המטרה, התכלס של המאמר לסיוע, יאמרו, תניה נמי אוכי, או תניה מסייע לך, אם זה ראיה לחברו, אם זה ראיה לדברי עצמו, או אומר, אבנה נמי תנינו, כל הלשונות אלו הם לשונות של ראיה, או סייעתה. אם המאמר בו במטרה להקשות, אז אומרים מייסייבי, רומינו, לשונות כאלו. הדרך שלו זה תמיד לבסס את ההבנה שלו על ה... זה לא לפרש את מילים של התלמוד, את הלשונות המצויות שהם נמצאים בכל מקום. אין עניין לפרש את הלשונות, להפך. אני רוצה לקחת מהלשונות אלו סימן על מה עליי לעשות בלימוד. אז מעצם הלשונות האלו אני רואה שאפשר לעשות כלל, לומר יש מטרה לכל מאמר. אם כבר אז אומרו הוא למיית או לרבות, לדייק, לפרש, כמו שאמרנו גם מקודם, זה גם מטרה. ועל זה אומר, כשיודעים את התכלס של המאמר, על זה יאמרו בגמרא, מאי נפקא מינה, למה הלכסו? זאת אומרת, אני רוצה לדעת למה אמרת. כלומר, מהו התועלת היוצא לנו מזה המאמר? כי כל דבר שאין לו תכלס, הוא פועל בוטו. זה הכלל. אז אני רוצה להסביר את הדרך הזה, שאם אני מסתכל על הסוגיה, ובזה אני בונה על מה שכתב הרמח"ל בדרך תפונות, אם אני מסתכל על הסוגיה, והוא סך הכל מאמר אחר מאמר, אחר מאמר, אחר מאמר, ולכל אחד יש תכלית, לכל אחד. ודרך כלל התכלית קושר אותם, זאת אומרת, לפעמים אני מקשה על מאמר שהיה כמה צדדים אחורה וטיפלתי על דברים אחרים, עכשיו אני בא לי להקשות עליו, אבל לכל מאמר בלי יוצא מן הכלל יש מטרה, והרמח"ל קבע בזה את השבע חלקי מס ומתן של הרמח"ל, שהם מיימר, שאלה, תשובה, קושי, ראיה, סתירה, תירוץ,
כאילו, שבע חלקי מסה במתן. והעניין הוא, כשאני מסתכל על כל מיימר והתכלית שלו, סוף סוף אני יכול להתעלם מן המחלקס. אז מהו הגמורה? ויכוח בין שתי צדדים, והדבר, הדרך הראשון הוא להכיר את נקודת החילוק, מה בין שתי הדעות המרכזיות בסוגיה, זה כל העניין, לדעת את המחלקס, או יש גישה אחרת, שבדרך שביעי, בניגוד לזה קצת, אני לא מסתכל על המחלקס, אני מסתכל על המאמרים עצמם, והתכלית של כל אחד. אז גם אותם שתי דרכים נמצאים ברמח"ל, בדרך תפונות, הוא מתחיל עם האחרון, עם החלקי מס ומתן והמטרה או תכלית של כל מאמר, הוא מסיים בדרך תפונות בפרק תשיעי, עם הוויכוח בין שתי צדדים, כמו שיצא כאן והתחיל, גם זה שאלתי לעצמי, למה הסדר הפוך? למה כאן זה ראשון, כאן זה אחרון? העניין הוא ככה, שבע דרכים, אני מתחיל על פני השטח, מה שעומד לפניי. וזה המחלקס שמצוי בכל סוגיה, מה שתי הצדדים של הסוגיה. כשאני רוצה להיכנס מהשטח פנימה, לדעת קצת יותר על מה הולך בגמורה, אז יש לי את השבע דרכים לפי הסדר שלהם בפרק שני, שאחרי הצדדים של המחלוקת, דרך השנייה היא, מהו בעיה עקרונית של כל מדבר, כל טענה, כל אמורה, כל מפרש, כל אחד מן החז"ל שדבריו שלו נמצאים לפניי, כשהוא אומר דבר, אין ספק שהיה לו איזה הפרעה, איזה בעיה, איזה שאלה עקרונית שמפריע לו, שהוא חייב לדעת איך אני פותר את זה, איך אני רואה את הדברים האלו. ולפי הבעיה הזו הוא נותן פתרון, וזה נקרא חידוש. זה נקרא חידוש. בעצם, כל אחד מן החז"ל, וזה בין אם הוא על צד החייב או צד הפותר או איזה צד של הוויכוח של הסוגיה, אני לא מדבר על איזה צד הוא. כל אחד שמדבר, בכל צד שהוא מדבר, הוא חייב לומר דבר שהוא חידוש. הוא דבר שחשוב לנו לדעת. ומאחורי החידוש יש איזה בעיה או שאלה עקרונית על זה, הוא חושב על הנושא הזה, זה מפריע לו, הוא רוצה להבין אותו, עד שמביא את האור ואומר, עכשיו אני יכול לומר כך וכך, וזה החידוש. אז באמת, זה החידוש של התנא או המורה שאומר חייב, החידוש הוא לא שדבר הזה חייב. יש איזה בעיה שרוצה, כשאני אומר דבר, יש איזה הבנה שצריך להגיע, והבנה שלו, אז זאת אומרת, החידוש הוא לא התוצאה של המחלקת, החידוש של צד אחד שזה חייב, החידוש של הצד שני שזה פטור. לא, זה לא ככה. גם הבאתי לפני שבוע דוגמאות לזה, יצא קנטטון מביא דוגמה במחלוקת אחד, איפה שהנקודה של המחלוקת הוא דבר אחד,
והחידוש שכל אחד מדברים הוא דבר שני. אז אני רואה את זה ככה, שעל השטח יש לי מחלקס, אבל כשאני מתחיל להיכנס פנימה, אז אני חושב על כל דעה, מה הוא רוצה לומר לי, מה חשוב לו, איזה דבר הוא מנסה לפתור ולהבין, וככה, והוא מגיע למסקנה שלו, והוא אומר, זה מה שאני חושב. זה נקרא דרך השני. אחרי שאני אדע שלכל מדבר יש חידוש, אז בוודאי זה ייתן לי הרבה יותר הבנה בסטדים של המחלקס בגמרא איפה שהתחלתי. אבל זה לא רק התחלה, יש לי עוד שלב להעמיק יותר בדרך השלישי, שהתקבלנו כותב בדרך השלישי, יש בכל נושא ומשפט של המדבר, ויש לו בוודאי חידוש במה שהוא אומר את הדברים שהוא אומר, אבל מלבד זה יש גם איזה טעם, או מושג ראייה, או מושג שלישי, למה? זאת אומרת, דבר שהוא אומר, נושא ודין, וטעם למה ראוי באמת לומר את המשפט הזה על אותו נושא. כשאני אדע את הטעם, זה מובן שלפי הטעם יש עוד דינים שיוצאים מהמאמר של כל אחד מן החז"ל. אז הטעם נותן לי עוד שלב של עומק בסוגיה, ואני ממשיך גם בדרך הרביעי, חמישי, שישי, באותו דרך, אחרי הטעם הוא מדבר על החילוק. כשיש לי טעם, זה לא מספיק, זה מדי כללי. אני חייב על איך אני אגיע לחילוקים. אני בודק לפי הטעם שתי דברים שבאמת ראוי שיהיה אותו דין בשניהם, הם דומים, ולפי הטעם חייבים לא אותו דבר. ואני רואה שיש דעות שלא ככה. אז כדי להבין את זה, אז אני צריך למצוא את החילוק בין הדברים. למה דברים שבאמת חייבים להיות מזוהים ודומים, גם באותו נושא, משפט, אני לא יודע למה משפט מתחלף, כי חייב להיות אותו משפט, והטעם הוא דומה, אז מה ההבדל? מה ההבדל? אז כדי לעשות חילוק, זה נותן לי, אחרי הטעם ואחרי החילוק, שלב יותר קדימה להעמיק בדברי חז"ל. דרכים חמישי ושישי שלמדנו בשבוע עבר על הדיוקים, אז גם בזה בניתי על הרמח"ל, ויצחק קנפלטון גם מחדש הרבה דברים בדיוקים שלא היה ברורי מספיק ברמח"ל, אז הדיוקים נותן לי כל הדברים הלא מפורשים, יש מפורש ולא מפורש. הדברים שגם נאמר במפורש בסוגיה, אני יודע אותם. אבל יש מעבר לזה הרבה דברים לא מפורשים. ואם כדי לראות כמה זה נחוץ ואני חייב לדעת את זה, תחשוב על כמעט בכל סוגיה שיש לי קושיה או ראיה מהמשנה או מן הברייסה כדי להתנגד או לסייע לדברי המורה. אז בוודאי יהיה כאן דיו. זאת אומרת, אם היה משנה מפורשת נגדו, זה לא ראיה, כי בוודאי הוא יענה שזה לא מדובר על אותו דבר, כמו שהוא מדבר.
אם אני רוצה לראות ראיה, אז אני חייב לקשור את המאמר עם הראיה על ידי הדיוקים. ושתי הדרכים של דיוקים, אני לא חוזר אותם בפרט, כי המטרה שלי הערב זה לסדר את השבע דרכים בצורה של אחד אחרי שני, שאני מתחיל על פני השטח של הסוגיה ומעמיק עד הפנימיות של הסוגיה. ומעניין שהדרך שביעי, כמו שהתחלנו לדבר, דרך שביעי הוא בלי קשר לכל המחלקס בסוגיה. רק אני שואל על המאמרים, כל אחד לפי תכליתו, לאן זו מביל אותי? וזה, גם הרמח"ל מסביר את זה בצורה מפורטת ויפה, שהסוגיה מתחיל באיזה מאמר או שאלה, מיד לפי הקושיה, לפי התירוץ, לפי הראיה, אני הולך קדימה. מה קורה כי ראיתי שהצורה של הסוגיה זה בדרך כלל מחלקת בין שתדים, מה אם אני מגיע לדעה הפוכה? אז אני לא מתייחס למחלקת, רק אני אומר בעיניים של מסדר השעס שמביא לי את הדעה הפוכה, אז זאת אומרת, הוא גמר לו מן הראשון, ועכשיו הוא אומר סתירה. אני אומר דבר הפך. אחרי הסתירה, אז המסדר השעס יכול לחזור מיד למאמר הראשון, או לטפל בסתירה. זאת אומרת, אני אעזוב את המאמר הראשון, אני מטפל בסתירה. זאת אומרת, הסתירה הוא כמו פרשס דרכים. וכשאני הולך צד אחר צד, אני הולך בשביל אחד, לא בכל השטח. יש לי שביל, מאמר ראשון, מאמר שני, מאמר שלישי. אז בשביל שלי, אם החלטתי לטפל בסתירה מסוימת, אז אני הולך בכיוון זה. אם אני מגיע למחסום, חוזר עם השביל שלי אחורה, והולך על הכיוון השני של המאמר הראשון שסתרתי, ועכשיו אני לא יצא לי משהו מן הסתירה, אז אני חוזר לאיפה שהייתי. לפעמים אני ממשיך עם הסתירה עד הסוף, ואני שכחתי מהדעה שהיה מיימר באיזה שלב של הסוגיה, איזה מיימר, אבל אחרי שאמרתי את החילוף של אותה מיימר, איזה דעה אחרת, אז עכשיו אני הולך בזה. עד שאני מוצא שהסוגיה הוא שביל של מאמרים, ואני הולך לפי החלטות של המסדר שעס, ממיימר למיימר, פשוט שאני יכול לומר, התחלתי בנקודה התחלתי אחרי המשנה, ואני מסיים במסקנת הסוגיה. ולא חשבתי כלל וכלל על מחלקת, רק על סדר המאמרים לפי התכלית של כל אחד, לאן זה מוביל אותי. כתבתי בהקדמה של ספר היגיון של הרמח"ל משהו מעניין שראיתי בהקדמה של רב שלמה אגר לדרוש וחידוש של רבי עקיבא אגר. והוא בהקדמה בוא לתאר את הלימוד של אביו, זכר צדיק לברכה. איך הוא למד? אז דבר אחד הוא אומר בשם אביו, האמס הוא פשוט. כך הוא אומר, האמס הוא פשוט. אם אתה חייב לעשות כל מיני קומבינציות וכל מיני שיטות וקושיות ותירוצים וחילוקי דעות, ואיך אני מסביר את השיטה הזו, שיטה הזו, שיטה הזו, עד שאני מגיע לאיזה דבר, אתה בונה
מגדלים. אבל אומר רבי עקיבא, האמס בדרך כלל זה לא ככה. האמס הוא דבר פשוט. אז מזה הבנתי את הדרך השביעי, שהמטרה, באמת, אז הרמח"ל מתחיל בזה, ואני יכול להסביר למה, אבל רבי יצחק קנפנטון שם את זה בדרך האחרון של שבע דרכים, לעבור בסוגיה בצורה שאני יכול להגיע בפשטוס למסקנת הסוגיה. זה לא דבר פשוט. צריכים לשקול היחס של כל אחד מן המאמרים, לאן זה מוביל אותי? אחרי התירוץ, זאת אומרת, הקושי הנעלמת, או להפך, שספור גדולה מן הקושי נשאר בתירוץ. כל אלו, אם אתה לא יודע את זה, אז אתה לא מגיע למסקנה הנכונה של הסוגיה. אז יש לך מאמר, ועוד מאמר, ועוד מאמר, ועוד מאמר, ועוד מאמר, כמו שורה של 20-30 מאמרים בכל הסוגיה, וחייב לדעת מה כל אחד מוסיף על מה שהיה לפניו, עד שמגיע לנקודת סיום, לאן זה מוביל אותי. מה נשאר מכל הפלפולים? מה נפל הצידה? מה לקחתי ביד? עד שאני מגיע למסקנה אמיתית. אז באמת, זה הדרך, השלב הכי פנימי של השבע דרכים. שזה לא על פני השטח, כמו ההתחלה, צדדים של מחלוקת. זה על פני השטח. בפנים יש באמת מאמרים ויחס של מושגים שמוביל אותי עד מסקנה פשוטה ואמיתית. אני יכול רק להוסיף על זה דבר שנמצא בסוף הספר. רבי יצחק קנפנטון כותב על ההבדל בין רש"י ובין גדולי המפורשים הראשונים. והנקודה הזו שמעתי מבורי ורבי זצ"ל, שכל הראשונים, כמעט כל הראשונים, הולכים בדרך של אחרי הרבים להטות. זאת אומרת, דעות שונות והלכה לפי הרבים. רש"י לא נכנס לזה כל כך. רש"י מתרכז על הפשט של הסוגיה, ומפרש, הוא כותב מפירוש לגבי פירוש רש"י, שהדרך של רש"י הוא לפרש את מסקנת הסוגיה, ולפי מסקנת הסוגיה. וגם בהתחלה רש"י מפרש הכל לפי המסקנה. אז הפשטו של רש"י זה דוגמה של דרך השביעי, שלאן מוביל אותי כל הסוגיה? לאן זה מוביל אותי? אחרי הכל, איפה אני עומד? שאלות אלו הם בסוף השבע דרכים. אז אני יכול לענות, כנראה, שהשבע דרכים זה הסדר שלהם בסימן שני, שאני מתחיל מפני השטח ונכנס פנימה. שבע דרכים. בגוף הספר שרבי יצחק קנפנטון חוזר על כל השבע דרכים יותר בנקודות מפורטים, אז הוא לא מסביר אותם באותו סדר, ואיפה הוא מתחיל? אני חושב עם הדבר ש
noten leben adam et ha et ha techifa le et ha et ha chuka ladat ma yesh be gemar shelomed veze achidush achidush ubetzem derech sheni shel hashev drachim כשמדבר על פשיטה ומי כמה שמלן, ועל זה הוא מקדיש סימן שלם לאותו דרך. רק וזה, רגע, לא הבנתי מה שהרב אמר, שתי משפטים אחרות. שכש מהפרק הבא, מסימן גימול, הוא מתחיל להסביר ביותר מפורט את שבע דרכי לימוד. Okay. הוא לא מתחיל מהראשון, הוא מתחיל דווקא מן השני. למה? כי אני חושב הדחיפה הכי חזקה שנתן לי את המוטיבציה להיכנס לסוגיה, זה החידוש. הרמח"ל כותב בספר מליצה שחידוש זה דבר נאהב. כולם אוהבים חידוש. כולם אוהבים חידוש. אז אני מתחיל עכשיו בסימן ג', אני ממשיך לסימן הבא. סימן ג', בעמוד 41. הסימן ג' על נושא החידוש וההכרח. אם אתה חוזר אחורה לקרוא בדרך שני, אתה רואה שאנחנו באותו עניין, אבל עכשיו הוא מפרט יותר. אני חוזר בפנים, בתוך הספר, ב-41, התחלת סימן ג'. זה כלל גדול, לעולם, מה שיש לך לעיין תחילה בכל מאמר, בכל דיוק, בכל הקדמה, בכל תנאי, בכל דבר שאומר לך תנא, בכל דבר שאומר לך המוירו, בכל דבר שאומר לך מפרש. זאת אומרת, בכל נושא של לימוד, בלהיות סימן הכלל. מה אני חייב לחפש? לדעת מהו החידוש. מה הוא מודיע לנו בדבריו, במאמריו? אחרי החידוש, יש לך צד הפוך, לדעת מהו ההכרח. אם הדבר הוא באמת חידוש, אז אני אומר, וואו, זה חידוש נפלא מאוד, אבל מי אמר את זה? חדש עשו מן התורה. מאיפה זה בא? רעיון כזה? אפילו רעיון של בן אדם מאוד עמוק וחכם, אבל אני רוצה תורה, אני לא רוצה את המילים שלך. אני רוצה תורה. החידוש הוא תורה? מאיפה זה בא? אם זה חידוש, אז מאיפה זה בתורה? אם זה מפורש בתורה, אם קיבלתי את זה במסורת הקדמונית, אז אני כבר יודע, אז בשביל מה אני צריך שאתה תגיד לי? מה החידוש שלך? אז באמת, יש לי שתי מסרים סותרים, שאם זה חידוש, זה תורה, מאיפה זה בא? איך אתה יודע שזה תורה? זה לא כתוב באף מקום אחר. אתה אומר לי, אבל מי אומר שזה תורה? ואם זה כבר ידוע מן הקדמונים, אז איפה החידוש? אני יכול לקרוא את זה גם בעצמי, אתה לא צריך אותך. אז שתי המסרים האלו, כל מאמר של תנא, המורה, מפרש, כל מאמר שבא לי בכל הלימוד, חייב למצוא דרך בין שתי מסרים האלו. בוודאי יש חידוש, בוודאי יש הכרח. אז צריך למצוא את השביל בין שתי המסרים האלו. הרב, זה כל מאמר של רש"י זה ככה? בוודאי.
לא רק רשי, גם תנא, גם אמורה, גם רמב"ן, גם תוספות, גם רשב"א. לא, לפעמים משהו... כל מדרש, כל דבר של האחרון, של האחרונים, כל דבר שהם אומרים. בדרך שני, יצחק קמפנטון כתב שיש תמיד איזה פרינציפ, איזה בעיה עקרונית, שהם באים לפתור, הם חושבים על משהו, ויש להם תשובה. אז התשובה הוא חידוש. הם מתחילים עם בעיה שאם ידעתי כבר את הפתרון, זה לא בעיה. אני מתחיל עם דבר שקשה למצוא את הפתרון. והם אומרים לי, מה, זה הפתרון שלי, ואני יכול להכריח אותך, אני יכול להכריח מה שאני אומר. זה הפתרון אמיתי. אז זה למצוא בחידוש את ה, איך להגיע בין שתי המסרים האלו. אז יצחק קמפנטון כותב את זה בפירוש בקטע הזה, הוא כותב שיש לי שאלה אחד של פשיטה, מה אתה אומר לי, מה החידוש, והשני, הוא אומר, למה? למה זה נכון? למה זה ככה? איך אתה יודע? בלשונות של התלמוד, מי כמה שמלן פשיטה, ומידה גיסה, מנו לך, מי אומר לך? שגם מצוי, שתי לשונות אלו. בין שניים אלו, אני נדע באיזו דרך יש כאן אור, איפה החידוש? ואז הוא כותב בסוף העמוד ש... חידוש בכל דבר, זאת אומרת, אבל אם יש לי רשא וספר, יש לי חלק של המאמר שהוא לא חידוש, ובגלל החידוש הוא בסוף, אפילו יש לי מקומות שהחידוש הוא בדיוק ולא במאמר עצמו. הוא אומר, לא לגוף אין נאמר, אלא לדיוק אין נאמר, שהחידוש הוא בדיוק, גם אפשר. ובסוף הפרק, 42-43, יצחק קמפנטון נותן לי חמש שאלות, שהן כאילו שאלות עזר, כשאני לא תפסתי מיד מה החידוש, ואני רוצה לדעת מה החידוש. אז יש כמה שאלות לשאול, לפי זה אתה יכול לקולע לדעת את החידוש. דבר ראשון, הוא כותב, דבר ראשון, תחשוב מה היית אומר בעצמך. תבין את הבעיה שלו ותפתור אותו. יש לך גם שכל, תפתור אותו. הוא כותב את זה גם בסימן א', אם החזל פותר את הבעיה גם בצורה שאתה פתרת, אז החידוש חייב להיות משהו אחר, כי אם חשבת בעצמך, זה לא חידוש עדיין. מה החידוש שלו? אם אתה חושב הפוך, אז החידוש הוא, למה? למה לא ככה? זה הגיוני, אז למה לא ככה? אז זה הוא מסביר את זה במקום אחר. שאלה שנייה. יש תמיד הגבלות תנאים שהמדבר מציב במאמרו, מדובר על נושא כזה והדין כזה בתנאים מסוימים. מה ההכרח של כל תנאי? זה עוזר לי למצוא את החידוש. אם אני בודק כל תנאי וכל הגבלה, למה אומר את זה? למה לומר בלי התנאי הזה? שלישי, לבדוק את הדבר והפוך. אומר דבר, אז כדי להבין את החידוש בדבר, תחשוב, מה יהיה מהפוך? אם תגיד, אסור, אז מה יהיה מהמותר? מה יוצא לי מזה? אז על כל דבר אני חושב על צד ההפוך, וזה עוזר לי להבין את החידוש. רביעי, יש החלוקה של הנושא לחלקים.
זאת אומרת, לעשות סדר של, ה, של, ה, של הדברים, שנקרא ברמח"ל גם כן חילוק. זאת אומרת, אני לוקח נושא כולל, מחלק את זה לשתיים, שלוש חלקים שונים, לתת חלקים, עד שיש לי סדר על מה אני חושב, יש לי לעשות סדר. אחרי הסדר הזה, חשוב לשאול תמיד, האם זה הסדר היחיד, היחיד שיש לעשות? אולי אפשר לחלק את הנושא בצורה אחרת לחלוקה שונה. אז ההבדל יהיה שהחידוש יהיה שייך לאיזה חלק של הסדר הדברים. אם אני מחלק לגמרי באופן אחר, אז החידוש יהיה שייך לבמר מוכר. אז לאן זה שייך? זה עניין של חלוקה. חמישי, תמיד בודקים את החידוש מול המילים של החז"ל. זאת אומרת, החידוש צריכים למצוא בסיס במה שנאמר בחז"ל, אחרת מאיפה זה בא? ואם הוא לא כל כך מבוסס במילים, אז חייב להיות אז מבוסס בסברה, שהסברה נותן לי יותר מהמילים. אז יש כאן שיקול בין הספרה ובין המילים, וזה גם, הבדיקה זו של הספרה ומילים, זה גם עוזר לי למצוא את החידוש. בכל דבר, שרק אם אתה תדע שיש לכל משפט של החז"ל חידוש במה שהם אמרו, ו אי אפשר שהם יגיעו למסקנה שהם יגיעו בלי הכרח, אז צריכים לבדוק את שתי השאלות האלו. אז זה בעצם הרחבה על דרך השני. ולמה נתחיל בזה? אני חושב כי זה במוטיבציה של לימוד, בסיפוק של הלימוד, ממש הנקודה הראשונה. בגלל זה הוא לא הולך לפי סדר של פרק שני, אלא לפי סדר שמה מושך את הבן אדם בלימוד. ואפשר לבדוק את יותר את סדר הפרקים הבאים באופן זה. הרב? כן. אפשר להסביר שוב פעם את השאלה השלישית בנושא של ההיפוך? את השאלה השלישית הוא דבר והיפוכו. כן. אם זה נוגע למחלוקת בין החז"ל, אבל אפילו אם אין מחלוקת, אם יש רק קושיה ותירוץ, אבל אני מחפש את החידוש של מדבר אחד. כשאני רוצה לדעת את החידוש שלו, אז חשוב לי לדעת נפוקי מי. מה הדעה שהוא רוצה לומר לא ככה אלא ככה? על ידי בדיקת הנפוקי מי, אני מבין יותר את החידוש שלו. לא חייב להיות, זאת אומרת, לא חייב להיות דעה הנמצאת מולו בשתי צדדים של הסוגיה, אבל יכול להיות הוא כותב באיך שהוא מתאר את הפירושים של הרמב"ן, שהרמב"ן מאוד מאוד מחושבן בזה שבדרך כלל הדעות שהוא דוחה הם אפשר למצוא אותם בראשונים, בהרבה מקומות. אפשר לדעת את להפוקי מי אצל הרמב"ן בפרט, כי הוא מאוד מחושבן בנושא זה של דבר בהיפוכו. אבל זה לא, הוא אולי מופת בזה, הרמב"ן,
אבל גם ראשונים אחרים, גם תנאים והמוראים, על כל דעה צריכים לחשוב, אם לא הייתי אומר כמו המדבר הזה, מה הצד הפוך שאפשר לומר במקומו? ואז הוא אומר, לא זה, אלא כמו שאני אמרתי, אז אני רוצה להבין את החידוש שלו יותר, על ידי בדיקת הדבר בהפוך. יש עוד שאלות? גם בכל עניין יש עוד שאלות. למעשה, בתחילת הדרך צריך ללכת, והשאלה מה, הולכים לפי הדרך ההתחלתית, זאת אומרת, לא לחפש את החידושים בכל מקום, אלא להקיף את הסוגיה קודם. מתחילים דרך על, אני חושב הסדר בסימן שני הוא סדר דווקא ונכון, מחפשים בכל סוגיה את שתי הצדדים של הסוגיה. והוא גם כותב עוד עצות בסימן א', דברים מאוד בסיסיים, איך להקיף את הסוגיה לפני שאתה הולך לארגן אותו במחשבה. הוא כותב את זה גם בסימן א'. אבל בשבע דרכים, אני חושב שזה מקום להתחיל. לראות את הצדדים של הסוגיה. אוקיי. והדבר שנותן לי את התשוקה ואת ההתלהבות, זה באמת לדעת את החידוש של כל מדבר. זה מה שאני למדתי בסימן ג'. אז בזה אני מסיים. אחרי סוכות, נמשיך בעזרת השם. אוקיי, תודה רבה, תודה רבה. מחר זה ברגיל, כן? מחר רגיל. עד בדרך כלל הלימודים, זמן אלו ממשיך עד כיפור, ואז בין הזמן. אוקיי. טוב. תודה רבה, כבוד הרב. יישר כוח, תודה רבה. תודה.